שלום, אני אציג את העקרונות החינוכיים שהדוח מביא לידי ביטוי, ואני אעשה זאת על ידי התמקדות במספר אלמנטים, ושהדוח מכיל גם נספחים רבים ש... נספחים רבים שמתמקדים בעניין החינוך. אחד העקרונות המרכזיים שהדוח פיתח הוא תפיסה שצריך קצת זמן לחשוב ולהבין אותה, וזה אני אתמקד כמה רגעים עכשיו בפתיחה, שזה עיצוב זהות מקצועית מתוך תודעה היסטורית ליצירת אומץ וחוסן מוסרי מתוך חמלה. הרבה מאוד מילים, והשאלה היא איך נותנים לזה ממשות. השלב הזה בדרך כלל בהרצאות של השואה, כל אחד מספר על ההקשר האישי שלו לעניין. אני רוצה לחבר אתכם לרגע גם להקשר אישי, אבל גם להקשר הלאומי שלנו, על עיצוב זהות מתוך תודעה היסטורית, עם הרבה אומץ מוסרי וחמלה, משני נשים שקרובות אליי במיוחד. האחיין האהוב שלי שנפל בקרב בעזה, מתוך המכתב שהוא הותיר, ניתן לראות את התודעה ההיסטורית שלו, שתרמה לעיצוב הזהות שלו. הוא חתם את המכתב שלו, ירושלים, הפקדתי שומרים, שיום יגיע ויהיה אחד מהם. יום ירושלים היום. והיום, אכן, יום ירושלים, ואת אותה תמונה של הצנחנים הלוחמים, אני רציתי אולי להציע את הגרסה המעודכנת יותר שלה היום עוד רגע. אמו, גיסתי שרית זוסמן, התגלתה, מגדירה מחדש, אני חושב שאתה, את השכול הישראלי. שתמשיך לפעול ביופייה כל עוד אני אטעין אותה, בכוח שנובע ממני. זאת חתיכת עבודה, אבל אני מחויבת. אני מאמינה שאם נפעל מתוך האמונה בטוב, האמונה בטוב לא תהיה סיסמה, היא תהיה אמת. אני מאמינה שכל אחת ואחד מאיתנו יכולים לעשות שינוי, העניין הוא שצריך לעשות. אני מאמינה שהשורשיות הזאת והאמת הזאת תתפוס תאוצה ותצבור כוח, שימלא את המרחב שלנו באנשים ונשים שמאמינים בטוב. וככה ביחד נאמין, וככה ביחד ננצח, הסיפור שלנו יהיה סוף טוב. אני מאמינה בזה, באמונה. היא יצאה למסע של ניקוי בעצם, השיח הציבורי שיהיה הוגן יותר, ומוסרי יותר, אני חושב, ואישה נוספת שקרובה אליי מאוד, רחל גולדברג, שבתמונה כאן שהחלפתי, שקפצה, הבן שלה, הירש גולדברג, בן וענר, היו חברים בתיכון. אני סעדתי סעודת שבת עם הגולדברגים, בדיוק שהירש השתחרר ודיבר על החלומות שלו למסעות בעולם, ובאמירות שלה באום, על המצפן המוסרי של העולם ששבור, היא הדגישה כל הזמן, מדגישה כל הזמן, את הצד האוניברסלי של המשבר של השבועים של החטופים, שמייצגים כ-100 מדינות שונות ודתות שונות וכו', עם מסר שאם אנחנו רק דואבים על אובדנם של תינוקות מצד אחד, אז משהו אולי גם במצפן המוסרי של אלו שמוכים שבו. I am putting before you today life and death, and I am telling you, choose life. In our world right now, there is nothing more frightening than choosing life. It's an idea that will require the most brave, creative, heroic efforts and strengths imaginable for those who are willing, amidst ongoing trauma, angst, and suspicion, to build an idea of a future. In most conflicts, there are two sides, and neither side is going anywhere. So all over the world, we have got to learn to live together, or all over the world, we are going to die together. רציתי לפתוח דווקא עם המבט על שתי הביוגרפיות הללו, ושתי האנשים הללו, כדוגמה לאיך שאני חושב שהדוח בא לשלב את הביוגרפיות ההיסטוריות של דמויות מופת, לפיתוח של זהות וחוסן מוסרי. מה שראיתם עכשיו זה דוגמה למשל שמה שאפשר לעשות עם יחידות שאנחנו מביאים בתוך הדוח עד ביוגרפיות של אנשים, מביאים את המסמכים, מביאים קטעי עדות, וכך בעצם חושפים את הציבור, את הציבור הלומדים לחשיבה מוסרית בעתות המשבר.
העיקרון הוא שיש משהו בהיסטוריה הייחודית של רפואה בשואה והנאציזם שיכול לתרום לעיצוב זהותם של אנשי מקצועות הרפואה. שמעתם את הסקירה ההיסטורית ואת ההשלכות לימינו, עכשיו איך מיישמים את זה הלכה למעשה. הדוח זיהה מספר פרדיגמות ושיטות של חינוך רפואי והתאים את התוכן של ההיסטוריה הזו אל הפרדיגמות הללו. פרדיגמה שמוכרת של CBME, שזה בעצם competencies, לא חסר פה אור, אור אני רואה, שבעצם מסוגלות, יכולות שמוגדרים הן הצרכים של הקהילה, של החברה, והן הצרכים של המטופלים, וממפים אותם על גבי מפה של כישורים שנדרשים, הישגים נדרשים בהוראה, ואנחנו בתוך הדוח לקחנו את חלק מהעקרונות הללו ומיפינו אותם בצורה כזו שניתן לשלב את אלמנטים של ההיסטוריה בתוך ההוראה על מנהיגות רפואית, על מקצוענות ומהי מקצועיות, יכולת אקדמיה מחקר וחשיבות המחקר וכו'. עוד פרדיגמה חשובה ש... היא בעצם אחד מהיסודות של הדוח ושל החשיבה החינוכית כאן, היא יסודה בדוח קודם של הלנסות ב-2010 על נושא של חינוך רפואי, והיא פרדיגמה של מידע ועיצוב על מנת להגיע לטרנספורמציה. מזכיר לי צעד קודם, פרופסור חנה יבלונקה כבר הגיע, אבל מידע, תודעה, מידע ידע ותודעה שמודל שהיא מציגה, אבל כאן בעצם לוקחים את קוביות ובונים אותם שלב שלב. אז אם השלב הראשון זה בעצם שלב המידע, שהלומד מקבל הרבה מאוד פיסות של מידע, הוא מתחיל להתגבש בזהותו, השלב הבא הוא בעצם בנייה של עיצוב הזהות, והשלב השלישי הוא בעצם טרנספורמציה, בעצם הוצאה והגיע לדרגה גבוהה של ביצוע, של עשייה, של שינוי של הפרקטיקה הרפואית שלנו. רבים מהקלינאים שעסקו בדוח בשנים האחרונות מרגישים את החוויות האלה בפרקטיקות שלהם ואיך שהם באים מדי ביטוי ביום יום, אני חושב שנשמע זו בהמשך עם שני גם כן. היכולת לעצב את הזהות המקצועית מתוך הידע ההיסטורי גם בא לתת מענה למשבר שקיים ברפואה מבחינת שחיקה ופגיעה מוסרית, מה שנקרא moral injury, שזה פגיעה מוסרית שהרופאים נדרשים לעבוד בתנאים שפוגעים בהבנה שלהם שמהי רפואה נכונה. הקורונה הדגישה את זה במיוחד, ומתוך השבר הזה אנחנו חושבים שדווקא לימוד שההיסטוריה הזו בעידן הזה שהרפואה המודרנית נמצאת בו, שאחוזי השחיקה ועזיבת המקצוע על ידי רופאים מגיעים לשיעורים שלא הכרנו קודם, דווקא שילוב של התכנים הללו בלימודי הרפואה יכול לתרום לחוסן ולעמידות של המטפלים, על מנת להגיע לשורש הנשמה בעצם של המקצוע. חינוך למוסר הוא שונה מאתיקה רפואית. אחד מהדעות היפות אני רואה שמה ההבדל בין אתיקה ומוסר. מוסר זה מה שאתה עושה שאף אחד לא מסתכל. שאין כללים, אין איזה מבחן אמריקאי שישר להעביר על הנושא, לעומת אתיקה רפואית שיש כללים מאוד ברורים במדינה שמה כן ומה מותר לעשות, אבל המוסר הוא השלב הזה שמעבר, והסיטואציות שהרופאים היהודים, רופאים חסידי אומות העולם, וגם רופאים גרמנים שנקלעו אליהם, או הובילו את הרפואה אליהם, מציבים מראה בפני הרופאים של היום, ואנשי מקצועות הרפואה של היום, כיצד לנהוג. יש גם חלק מאוד מעשי בתוך הדוח עם מפה של איך בעצם למפות את הדברים הללו, לוקחים את ההיסטוריה הרלוונטית ובעצם אפשר לפרק אותה למקרים, לנושאים, ומתוך הנושאים אפשר לבנות הרצאות בודדות, אם זה מה שנקרא הרצאת מחלקה, הרצאה פעם בשנה סביב יום השואה, אפשר לבנות קורס קצר, סמינר של מספר מפגשים או קורס מתקדם של סמסטר שלם או הפרוס השנה שלמה, ויש דוגמאות לכל אחד מהתצורות למידה האלה בתוך הנספחים של הדוח. המלצות של הדוח, אז גם בחלק מההמלצות בקצרה, אז שוב הדגש על העיצוב זהות מקצועית מתוך תודעה היסטורית שדיברתי עליה מקודם,
מדידת תוצאות, זאת אומרת, כל נושא הכימות והערכה, שהוא מושג יסודי בחינוך רפואי, לראות שאכן יש השפעה לדברים שאנחנו מלמדים. דיברנו רגע, רוצה להגיע ברגעים האחרונים, כן. פיתוח החוסן, המסוגלות המוסרית. זאת אומרת, להבין שהרופאים יבינו, אנשי מקצועות הבריאות יבינו שיש להם את המסוגלות לשנות את גורלם, את מצבם, את מצב המקצוע, לקחת אחריות מקצועית ומוסרית על מעשיהם ומעשי עמיתיהם, וכך לפתח את החוסן הנדרש כדי שלא ייכנסו למצבי המועקה המוסרית והנזק המוסרי שיכול להיגרם מעבודה תחת תנאים שנחשבים כאלה שאינם מוסריים. האיזון, מה שאיתן דיבר עליו מקודם, זאת אומרת, הבנה שיש מוסר לכל תקופה וכל מקצוע, ואיפה המוסר הזה פוגש את הערכים האישיים שלי, ואיפה המקצוע נמצא. והדו-שיח המתמד הזה בין ערכי החברה וערכי היחיד, בונה בעצם את הזהות המקצועית של כל אחד מעוסקי המקצוע ברפואה. אלמנטים אחרונים, איך בונים בעצם גם הבנה של תהליך הבנייה של תוכנית לימודים, כאשר האלמנטים המודגשים כאן של תוכנית לימודים בנויה, שניתן לראות את החלקים שלה, הגדרת יעדים, כאחד מהשלבים החשובים בבניית תוכנית הלימודים, ופיתוח סגל, שאני חושב שחלק מהקהל כאן ימשיך איתנו ביומיים הקרובים בעצם לתוכנית של פיתוח סגל, על איך בעצם עושים את זה הלכה למעשה, איך מעצבים את תוכנית הלימודים בצורה כזו שהיא תוכל לשמש את הלומדים לפי התאמה של המקצוע, של סיעוד, של פיזיותרפיה, של רפואה, המקצועות השונים, איך אפשר להתאים לכל אחד מהאתגרים שהם יפגשו בהמשך הדרך. הגדרות, יש בסוף גם מילון עם הגדרות, אי אפשר להיאבק בתופעה, אי אפשר לקדם רצון להגיע ליעד כלשהו עם ההגדרות לא ברורות. אנטישמיות למשל זה משהו שלכאורה נראה פשוט אבל די קשה להגדיר, והתקשינו גם בהגדרה והיה גם על זה לא מעט ויכוחים. גם המושגים בגרמנית שהנאצים השתמשו בלקסיקון ייחודי עם הרבה לשון סגי נהור שם של שימוש במילים רפואיות על מנת לתאר פשעים בעצם לכל דבר. יצירת חוויית לימודים על מנת לייצר למידה אותנטית ואישית על ידי שימוש בכלים כמו כתיבה רפלקטיבית, אני חושב שאולי תשמעו זה גם בהמשך, ודיון בנרטיבים האישיים ובעדויות על מנת לייצר את חוויית הלמידה. כפי שאמרתי, כמו שראיתם בצורה קטנה בתחילת המצגת כאן, את החוסן המוסרי דיברנו, והעיקרון האחרון זה בעצם של תפקידם של אנשי מקצועות הבריאות לא לעמוד מנגד באסונות הומניטריים במצבי קיצון, אלא שיש אחריות לאנשי מקצועות הבריאות כן להשמיע את כל זעקתם של החלשים שהם בעצם החולים המטופלים שהם תמיד נפגעים בסיטואציות כאלה. זהו, עד כאן, שמעתי בזמנים.